יש לנו application control, למדנו inline ולמדנו בשכבה אחת גדולה על כל הפוליסי, ועד עכשיו התעסקנו ממש במסביב ומגיעים למאני טיים. המאני טיים זה ה-threat prevention. עד עכשיו התעסקנו במנגנונים שמונעים סיכון, אבל ברגע שאיזשהו האקר שולח איזשהו סקריפט או קובץ זדוני, אין לנו ממש דרך למנוע את זה, כי זה יכול להיות גם מאתרים לגיטימיים, זה יכול להיות תעבורה שהיא רגילה, מייל לדוגמה, נכנסים לג'ימייל, אף אחד לא חוסם ג'ימייל, נכנסים לג'ימייל, אבל אם מישהו שלח לי בג'ימייל attachment או איזשהו embedded script, הדפדפה נפתח את זה ואכלנו אותה. אז בשביל זה המציאו את ה-threat prevention, שזה אחרי שהדברים מאופשרים, נכנסים רק לאתרים המורשים, עדיין אנחנו בודקים כל דבר. אז מה ההגנות שיש לנו פה? אם יש לנו שתי שיטות אנחנו רואים, האוטונומוס והקסטם. האוטונומוס היא שיטה חדשה, נכנסה רק ב-R81.10. לפני כן זה היה רק קסטם, אז לא קראו לזה קסטם, קראו לזה threat prevention. ההבדל ביניהם הוא שצ'קפוינט החליטו שהם לא סומכים על אנשי IT. זו פרשנות שלי, אבל היא די מבוססת. כי היו מקרים שפיירולים של צ'קפוינט הגנו על רשתות, והרשתות האלה נדבקו, הוצפנו, זה פוגע במוניטין של צ'קפוינט. חברה שמוגנת בצ'קפוינט חטפה, נפרצה. ולמה זה קורה? כי אנשי IT, המאזן בין הבטחה לתפעול, הוא מוטה. הרבה פעמים אנחנו מעדיפים לא להפעיל, לא להקשיח מערכות כדי שהארגון יעבוד, כדי שיהיה לנו שקט. שלא יהיו תקלות, שהדברים יזרמו. בגלל זה צ'קפוינט פשוט המציאו את המודול שנקרא אוטונומוס. האוטונומוס לא שואל אף אחד, הוא עובד לבד. משהו כמו בעידן של ה-AI, בינה מלאכותית, המערכת מפעילה איזשהו אלגוריתם ומפעילה את ההגנות לבד. כל מה שנשאר לנו אנחנו, זה אם משהו נחסם והוא אמור לעבוד, לעשות לו אקספשן. אז אפשר לראות את שתי השיטות, הקסטם תמיד קיים, אז כרגע אני מפעיל אוטונומוס, עוד לא ראיתי מקום אחד שיפעיל אוטונומוס, כולם מפחדים מזה, זה עוד לא ממש נתפס, הנטייה היא לא להפעיל אוטונומוס, אנשי הייתי מפחדים מזה, רוצים את השליטה בידיים שלהם. אני בעד חדשנות, אם תהיה לי רשת ממש חדשה מ-0, אני אפעיל בתא אוטונומוס, היתרון של רשת חדשה מ-0 זה שאין מצב שהדברים עבדו ועכשיו פתאום הם מפסיקים לעבוד. יוזר מתרגל למה שיש, זאת אומרת, מתחילים ממש בתעבורה מאוד בסיסית, אין נקודת רפרנס להשוות, ואם משהו לא עובד, פותרים. בואו נשתמש באוטונומוס, כמובן שה-HTTPS Inspection כבר מוטמע בשלבים מוקדמים יותר, בלי HTTPS Inspection, אז רוב ההגנות לא ברורות, לא קריאות, הפעלתי את האוטונומוס, אז according to policy, anti-bot, anti-virus, threat emulation, אנחנו נשענים פה על checkpoint threat cloud. זהו, תכלס, אין לי יותר מדי מה לגעת, אני רק עושה אוקיי. אנחנו פה רואים את הבליידים, התווספו לפה מקודם, היה לנו את אלה, ועכשיו התווספו לנו כל אלה. אני אחזור על הבליידים האלה. IPS, intrusion prevention system, מונע התקפות בעיקר, אבל הוא מונע עוד מלא דברים. כל מה שהוא לא קובץ למעשה, ה-IPS מטפל בו. קבצים זה בבליידים הבאים בתור, זה לא מסודר לפי הסדר שאני חושב שעובד, אבל אנטי וירוס ראשון, כי אם יש וירוס אין טעם להעביר את זה לטרט אמוליישן, כי אנטי וירוס בודק חותמות. אם מישהו חטף את הווירוס הזה, יש חותמת, האפדייט של אנטי וירוס מעודכן לגביו, הוא כבר סוגר וחוסם אותו. אם הוא לא מעודכן לגביו, הפיירול מעביר את זה. אם הוא לא מעודכן וזה אקספט, אז זה עובר ל-Threat Emulation. ה-Threat Emulation, אמרתי, זה Sandbox, שממש מריץ את הקובץ ורואה אם משהו ישתמש.